אוקיי, אז יש לנו עולם חדש לביג אס אמפי. עדיין אותה עונה, הכל בסדר, זה פשוט עולם חדש. בואו אני אסביר לכם למה. אז יש בעצם שתי גרסאות של מה שקרה. אחד של הסיפור, ואחד של מה שקרה באמת. מה שקרה באמת זה שהיה הרבה בעיות בעולם הקודם ולא יכולנו לשמוע אותו. אז חשבנו לפתוח עולם חדש. וזה למה אנחנו בעולם חדש לגמרי, ואתם תראו עוד רגע את המשחק. אבל הגרסה של הסיפור זה שעומר פתח את הפורטל, שהוא נראה כמו הפורטל רגיל, אבל ברגע אני זרקתי עליו את התפוח אדמה, מחושב שאני עצרתי, שדווקא הפורטל הספציפי הזה, אם אני זורק אותו לשם, אז זה הופך להיות פורטל מיוחד. שהפורטל הזה העביר אותנו לעולם החדש, שזה בעצם העולם הזה. והוא אוטומטית נסגר אחרי שכולנו נכנסנו דרכו, לכן אנחנו לא יכולים לחזור. אל תשאלו איפה הפורטל, זה לא משנה. בכל מקרה תהנו מהסרטון. אז מה קורה גיימרים? כאן יואב, והיום אנחנו, אנחנו בחלק הזה של הביג אס אמפי. אוקיי, אז אנחנו כאן עם הרבה אנשים, יש פה את אילאי, יש פה את עומר ועמית עובדת מצטרף. אז בוא, אז אני כאילו, אני אתחיל לעסק דברים והכל, כבר לילה משום מה. אז אני פה עם אליי, אין לי ליטרלי כלום, יש לי רק וויט וסטיקס, אז אנחנו הולכים עכשיו אולי להשיג את הדברים, בהמשך אולי נדבר עם עומר. רק עכשיו התחלנו. אז, יש פה פרה, תרביץ לה, תרביץ לה, תרביץ לפרה, רק יהיה. אוו, אוו, הכביש, יש פה הכביש, עזור לי, אני ארביץ לו עם הקלוט. תראה לי שעדיף שאני ליטרלי עומד למות, אני ליטרלי עומד למות. למה זה לילה? תרוץ. לא. אני מאחורך, אני חושב, שנשיג דברים שנינו, ואז כאילו, אני רק רוצה להשיג דברים בסטון. יש פה. Oh my god, hey, וואו, אני כזה גאון, הוא לא יכול להגיע אליי, לא, הוא יכול להגיע אליי, הוא לא אוסף ככה אליי, אני הולך להיות הראשון, אני ליטרלי הולך להיות הראשון שהולך למות, או, הרגתי אותו. לא. טוב, אני הראשון שמעייתי, אתם יכולים לראות, יש כזה סקורבורד למעלה, וזה אחד, כי סימן, כי עשינו ש... זה יראה את המוות, מספר המוות של כל אחד, אז אולי אנשי יכול להצטרפו. מה? יש לי פה קצת בעיה. למה? הבעיה? יש פה קריפר ושלושה זומבים. אתה יכול להתמודד, אתה צריך את הפול נדרייט קודם. כן, אבל זה סיפור אחר. אם אני יכול להשיג את זה, אני יכול להשיג את זה. כן, פול נדרייט זה הרבה יותר קל מלהתמודד עם שתי זומבים וקריפר. בלי ארמור, בלי כלום. כן. יש לי קצת פלאגים, אני אגיד. קטעים את הרנדר ביסנס. אה, נכון, אני... לא קודם שהייתי על 48 צ'אנס, הייתי עד עכשיו על 48 צ'אנס. או, לא, אני מקווה שהסרטון יצא בסדר. יש לנו את המוד הזה ש... שאומר שאחוז קטן מהאנשים שמשחקים צריך לישון בשביל שיעבור הלילה. לצערי זה לא רק איש אחד, אלא אחוז קטן, אבל מה לעשות? איפה אתה? היי, היי. ככה זה. היי, תודה. עשית פירות מקודם, יש שם ירוק. או, אבל הוא הלך כבר. טוב, אני אמשיך בהמשך. אנו כאן. אולי אני אדבר כשאני אדבר. איפה הוא? הוא היה כאן. מה? אומייגאד! זה ליטרלי קרה שוב. נמאס לי. זה ליטרלי קרה. יש פה. לא, אני אסביר לך, פעם שעברה שיחקתי פשוט די מהר, כי רק הצטרפתי. כן, אתה יודע מה הולך לקרות עכשיו, אה? פול נדרייט מגיע. בוא נציג אותם, אז... אני מניח, אוקיי, אז אני אביא לך חצי מהאוכל שלי. אני כבר אדבר איתך בהמשך. אתה יכול לשמור את הסמוקר, זה בסדר? קח את זה, וקח את זה. ותן אליך, אני אלך כבר לדבר עם עומר עכשיו. אילאי, כן. אני רציתי ללכת, אבל אז גיליתי משהו מאוד מעניין. אוקיי, אוקיי. לך למינוס 279 על מינוס 30. 279 על מינוס 30, אוקיי. ותמצא הפתעה מיוחדת. אני בדרך לשם. אני מקווה להפתעות. זוכר מה אמרנו על הפול נדרייט? כן. או, זה קורה, בייבי.
רגע, רגע, רגע. טוב, אוקיי, אוקיי. תפרש את זה, תפרש את זה איך שאתה רוצה. היי. מה קורה? 23? מה, איך לעזאזל השגת 23? אני לא יודע. אני באמת לא יודע. אני התחלתי לחצוב, ציימתי סרטון. זה ליטרלי מה שקרה, אוקיי, אני אסביר לך, זה ליטרלי מה שקרה בעולם הקודם, וזה מטורף לגמרי, כי זה היה גם ממש קרוב, בערך באותו הזמן, גם כמו העולם הקודם, ואני, סיפור קטן על החשה לי, מה זאת אומרת לא צילמת את זה? בעונה הקודמת לא צילמתי. בעונה הקודמת לא צילמת, אבל תקשיב, אבל אז אמרתי לעצמי כזה, אמרתי לילי כזה, אתה יודע מה בא עכשיו, נכון? הפול לדר היית שלך, ואמרתי לי בצחוק, כי פעם קודם זה היה סתם קלאץ', אבל הוא באמת, או, הנה עמית. יש לו פול? הוא באמת מצא לבה פול. הנה, אתה יכול לראות שאה, לא זה עמית. האמת שגם אני מצאתי, אתה רוצה לבוא אליי? רגע, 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 אומר, אומר, תקשיב, אני מסתי פה אוהבין והסתכלתי למטה, ותני אני מוצא את עמית. תעשה לו בו, תפוץ למים. בו. תרשום בו בצ'אט. בו. לא, כתבתי אחד. בו. הייתי בטוח שקריפר נפל. אני צריך אוכל. גובה 31. על 90. על 99 אני חושב, או שזה מינוס 99. היי. להכין כאילו, להכין ארמור ודברים? בטח, כן. אוקיי. יש לך אוכל רק להביא לי? יש 27 שהסתגתי. חכה, אני, יש לי סמוקר, אז אני כבר עושה כאילו ככה. הכל טוב. שמתם לב שהחלפתי סקין? כאילו, קרה איזה משהו מוזר ששברתי דרך הפורטל? פשוט זה שינה אותי. אני עכשיו נראה מוזר. כן, עכשיו הוא נראה ככה. לאוף זה לא קרה. לי זה לא קרה. לאוף זה לא קרה. רגע, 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 סתכל על זה, סתכל על זה, סתכל על משהו שהשגתי, אתה חושב שאתה היחיד שהשג דיימונדס? סתכל עליי, אני מוריד את האיירון הארמור, סתכל אחורה, סתכל אחורה, סתכל אחורה. אוקיי, סתכל חזרה קדימה. סתכל, נו, רגע, רגע, שנייה, תסתכל, שנייה, תסתכל. רב, תסתכל, עוד משהו מוזר שקרה עכשיו, תסתכל אחורה. מה? תסתכל אחורה. אוקיי. תסתכל. עכשיו, חכה, חכה, אל תסתכל עוד. על. תסתכל עכשיו. אתה אולי תקעי שתורי את האמור כדי שאני אראה את זה. זה כאילו, תשים את הכובע שלך שוב. זה לא כובע. אוי, זה כזה מצחיק. טוב, אבל תסתכל אותי, אני אמפול דיימון ארמור. לא, אתה לא. כן, אני כן. כן, אני כן. ואני יכול להרוג אותך, כי אין לך ארמור. בוא נלך. כן, אני אוריד את ה... מה אמרת? נלך לעשות את זה כנדרייט. תסתכל עליי. תסתכל עליי. תסתכל. או, לא. ככה הם יפחדו יותר. ככה הם יפחדו יותר. ככה הם יפחדו יותר. לא ראיתי, יסתי F5. וואו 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 וואו. בוא נע. לא, הוא מצא אותי. טוב, תרגע. אני הולך להוריד את זה, אוקיי, אז אתה הולך לעשות בכיוון הזה, ואני לכיוון ההפוך. ומי שמשיג, אוקיי. הראשון שמשיג דיימוס מנצח. 3, 4, וגור. כן, ישר. פשוט לחצוב ישר? אני לא יכול לחצוב כאילו לצדדים לזה לראות. לא, אסור, אסור. אוקיי, הצגתי גול. בואו, מצאתי מערה. אומייגאד. טוב, בוא למערה. בוא למערה כי מצאתי ספאונר. אז וואו, יפה. טוב, אז כאן נגמרת התחרות. הכבישים, אני יכול לשים טורט של הספאונר. או שמתי טורט של הספאונר, יפה. בוא נהרוג אותם. כל מה שהם כאילו, שאתה עומד למות, אז תיכנס דרך אחורה. הם לא יכולים לעבור על זה, כי זה חורך של בלוק אחד. יש פה, יש פה, יש מובבת. יואב, איפה אתה? אני בא לעזור. נה. אהבתי איך שלא עזרתי בכלום, וסתם כי הסתכלתי על הטלף שנשרף. יואב, תהרוג אותם.
ושונא את זה, מה שזה קורה. לא יודע. טוב, אני אשמור את הקורדינטות של זה. למה יש לנו סלונס? הבנתי. נכון, נכון, הבנתי. אוקיי, אז מה שגורם לאנשים לרצות לישון, מי שישן מקבל בספיד. ספיד 2. לא ספיד, לא ספיד 2, פשוט ספיד. כדי לגרום לו להרגיש טוב עם עצמו שהוא ישן, ומי שלא ישן מקבל סלונס. סלונס לחצי. זה יכול להיות מעצבן, אז בגלל שהוא עוזר לכולם. עכשיו, זה יכול להיות מעצבן, אבל זה יכול להיות... זה יכול להיות, אבל זה הגיוני, אבל זה די טוב, אני חושב, כי זה גורם לאנשים לרצות לישון סוף סוף, ולהיות זה שישן. וככה אנחנו גם נדע מי זה שישן, מי זה שישן. מה זה החדר הקטן הזה? אתה יודע מה, אנחנו לא נוגעים בזה, אני אהפוך את זה לאירוע היסטורי, אנחנו לא נוכל להפוך את כל המקום הזה למשהו מיוחד. עוד ספאונר? אה, לא רגע, זה אותו אחד. מה, הלכנו בלופים? הלכנו בלופ? מה זה אין כוח? אתה יודע מה, די אין לי כוח יותר למיינינג, אני חושב שאני פשוט... אני חושב שאני יכול לחזור ואחר את הדברים שלי מתחיל לעבוד על בית. יואב, אנחנו בחוץ. אנחנו חופשים, גשם. טוקי, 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 שלי. למה? סוף סוף, זה גם הצבע האהוב עליי. ייי, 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 זה חמוד, ייי, אני אוהב אותו כל כך, אני פשוט אוהב אותו כל כך. בוא נצא מהג'אנגל, כבר מצאתי מקום, ממש טוב, מקום בו, לא לקום, לגור בו. אז זה מקום ממש ממש טוב, יש פה ג'אנגל ממש ליד שנוכל להשיג עצים, יש פה את העצים האלה, אומייגאד, זה מקום מושלם. אתה בתוך כזה עיגול, אתה בתוך כזה מלא ביום שמקיפים את המקום שטוח. נפל. הנה אתה. נפל, היי, היי, היי. קפלאו, טוב, היי, יומר, אחלה סוס. טוב, אני רוצה לדנות את הבית שלי כאן. אתה יכול לדנות את זה לעדו. ואתם יודעים מה זה אומר? זה הזמן לטיימלאפס. זה היה הסרטון להיום, אני כאן, יש לי את הבית עכשיו, אני גר ממש ליד עומר, שיש לו בית ממש מטורף דרך אגב, אני חושב שדווקא רואים את הטיימלאפס. אני חושב שאני ככה נגמור את הסרטון, כי הבית שלי עוד לא גמור, אני אולי נגמור אותו בפרק הבא, כי יש עוד הרבה לעשות, ולכן יש לי כל כך הרבה סטאקים של סלאבים. אני מקווה שהטיימלאפס יצא בסדר, תכתבו בתגובות מה אתם חשבתם, וכן, זה היה הסרטון להיום. אז... ביי.